ערב טוב, כאן ג'ודי לוץ אהרונוב, קרפין סממה, פורים 2013, קיבוץ משמר השרון. יצאנו לבדוק מה חברי הקיבוץ חושבים על החג. החג הכי שמח שיש. כלום. זה לפני פסח. מתחפש לספיידרמן. ולא ידע. לרקוד. את הביחד. שחרור ירושלים. הריקודי אורה בשנת 1948 בזמן ההכרזה על מדינת ישראל. הקמת המדינה? עוד לא הייתי אז, למרות אירוע אחר. אז חיית של חולו. טוב מאוד. לא, בסדר גמור. פידום מלך, לא? מלך זה תמיד טוב ליהודים. יש יהודים שטוב. לא מספיק. תלוי מי שואלים. ירושלים. משמר השרון. בית המקדש השלישי במהרה בימינו. משמר השרון. משמר השרון, הגאונה. משמר השרון. משמר השרון. מה פתאום? זה על הכיף? זה אלמנט משנה חיים. למה? כן ירבו ילדינו. אפרת? אפרת. הלוואי ואתה יודע זה. אפרת? אפרת. אפרת? זה מזכיר לי את המלחמה בין הצפון לדרום בקיבוץ משמר השרון לפני 30 שנה. לדעתי אין לזה משמעות פשוט. לא מעניין. משעמם. זה בכלל של דבר. אין לי מושג. כן, פרי גנך. של יוני רואה. צליל מיתר של אייל גולן. אלינור של זוהר ארגוב. פרי גנך. אמיר בנאי. שמע ישראל אלוהי. ויילי של עומר אדם. 1, 2, 3. 8, כי 8 שאתה משכיב אותו זה אינסוף. מה יותר גבוה או 8? כן, מה שאתה רוצה תגיד. 9. 8 בטח. מה יותר גבוה או 8? כן. מה שערך בראש שנתיים? לא מבין. 8. גבוה.